<תובל תובל> הרב, שאלה שם. טובה, לאן, לאן זה הולך? לאן אנחנו הולכים? Okay. מה יהיה בסוף, הרב? <laughs> אולי, אתה יודע, אנשים, אתה יודע, זה שאלת המיליון דולר, מה יהיה בסוף? לאן, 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 זה, לאן זה אמור להגיע? בוא okay. תסביר לי. Okay. יש איזשהו דדליין, יש איזשהו, יש לך איזושהי תוכנית, דרך אגב, אם התוכנית, תוכנית-על לא תצא לפועל, יש תוכנית, uh, אתה יודע, פלן בי, <תובל> איזשהו... זה <תובל> הווייז. חשוב לעשות מחדש. לא, שים לב, בסופו של דבר מגיעים ליד, רק השאלה באיזה דרך. זהו, השאלה אם אנחנו, אתה יודע, אם ייקח לנו שעה, או האם אנחנו, ייקח לנו 20 דקות. כן. אבל תאמרו, בסופו של דבר אנחנו נגיע, אבל לאן נגיע? כמה זמן זה ייקח הדבר הזה? אז לכן, באמת, נתבונן, סוף המעשה מתחיל ממחשבה תחילה. בוא נתבונן באמת בשורש של הכל. הקדוש ברוך הוא ברא עולם, הוא לא קל, הוא לא פשוט. אנחנו כבר חווים... ניסיונות וכאבים וצר. לא, לא מן הראוי, אתה יודע, מתוקף קשריך די קרובים עם הקדוש ברוך הוא, שתבוא תגיד לו, תשמע, בוא, שיחקנו מספיק, היה נחמד, הבנו את הפואנטה, בואו כבר נתחיל לזרז עניינים. את האמת לא, שלא יזרז, כי נראה לי עכשיו זה כבר, אנחנו לומדים בקצב של עכשיו, אז... אני לא... יש פה בעצם כמה שאלות. קודם כל, מה התפקיד שלנו? יש שאלה גם למה, אבל קודם כל, מה, מה ה, בצורה כללית, בצורה כללית, מה התפקיד שלנו בעולם? אז מה התפקיד שלנו בעולם? היה כתוב, הקדוש ברוך הוא ברא רקיע, מבדיל בין מים למים. הרקיע זה מסך. אנחנו, ברגע שהאדם בא לעולם, הנשמה באה לעולם, היא באה למסך, להסתרה. לכן העולם הוא מלשון העלמה. האור הרוחני והאלוקי מוסתר פה. ולהשיג אותו מאוד מאוד קשה. צריך לעמוד על זה קשה. אנחנו חיים בעולם הפירוד, ואנחנו צריכים להתחבר מתוך עולם הפירוד. ליצור איתו קשר מתוך המציאות một-, של עולם הפירוד. העולם הזה הוא מאוד מטעה, mm -hmm. מאוד מבלבל ומאוד מפתה. מאוד בקלות שוכחים בעצם את סיבת השליחות שלנו לפה. בפרט ש... אז איך זוכים לזכור כל רגע את סיבת השליחות? אבל אתה יודע, גם אם אני זוכר את סיבת השליחות... אתה יודע, המציאות הזאת היא מאוד מבלבלת, מטעה ומפתה גם. זאת אומרת, גם בן אדם שהוא כבר בתוך העניין, לא, אתה יודע, זה לא מן הנמנע שגם בן אדם שהוא בעל תשובה יתבלבל בדרך. כל אחד, כל אחד יכול להתבלבל בדרך. זה, אין שום... אז מה עושים? לפני שנראה, קודם כל, שנבין, אנחנו באנו להתחבר מתוך עולם הפירוט. ובאמת, באמת, זו משימה מאוד מאוד קשה. בספרי המקובלים כתוב, ששום נברא לא יכול לעמוד בדבר הזה, רק נשמות ישראל. הוטלת עלינו פה את העבודה הכי קשה בבריאה. הם אומרים את זה בכל כך ביטחון, אתה יודע, אנחנו רואים את הנפילות שיש לנו בדור הזה, כל אחד לפי עניינו. תשמע, אני לא בטוח שרק נשמות ישראל יכולים, אה, יכולים לעמוד בזה. אני... לא, לא, אני אומר, קודם כל, אני אומר, אני לא, זה לא הבטחה שכל יהודי יעמוד 아, בזה. אה, אתה אומר, מצד הכוחות יש פוטנציאל. כן, <laughs> בדיוק. Okay. ול, ולשום נברא אחר אין את הפוטנציאל הזה. אוקיי. Okay. יש מדרש חז"ל ידוע, שהיו שני מלאכים. שקטרגו על האדם, מה האנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, מה אתה בכלל מתייחס אליהם? תראה איזה שטויות הם עושים בעולם הזה. אז הקדוש ברוך הוא אמר להם, לשתי המלאכים האלה, הוא אמר להם, תראו, זה מאוד יפה, זה ביקורת. ביקורת. אבל זה לא חוכבה להגיד את הביקורת מפה. לכו למטה ותחזרו, תגידו לי... תחוו אתם, ואז תדברו. כן, תדברו, זה לא, לא חוכבה. אומרים חז"ל שהם לא הגיעו עוד לאדמה. הם היו באוויר, הם ראו בחורה, ירדו וטבעו אותה לדבר עבירה. ואז היא ראתה שהיא לא תוכל להתמודד עם זה. היא ראתה, היא הבינה שיש פה כוחות רוחניים. אותי שם, אם תלמדו אותי שם, כשאני אוכל לה לעוף באוויר, אז אני מוכנה. לימדו אותה, עפה באוויר וברכה להם. מדרש חז"ל. אז האמת, זה באמת מאוד מאוד לא פשוט. זה באמת, אנחנו באו בהתנסות וניסיון בהתמודדות מאוד קשה בעולם הזה. אבל... בד בבד צריך לדעת שגם יש לנו את הכוח. כי, כי, למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם כוחות עצומים. איך מגלים את הכוחות האלה במצב? שנייה, זה. לא, כי המאזינים, ואתה יודע, כוססים <laughs> ציפורניים, <laughs> <הם laughs> רוצים <laughs> את ה... נו, איך מתקנים? מתי זה נגמר? איך מתקנים? זה בסדר, נגיע. עזוב עכשיו תשובה מהתשובה. בוא, תן לי את הסם, תן לי את התשובה הסופית. זה בדיוק. תקצר לנו תהליכים, אנחנו דור של שיגעון, של טרלול, כבוד הרב, זה לא... לא, אני אקצר, אבל אי אפשר לדלג. כן. אני לא יודעת שאני אקצר. אז זאת אומרת, בעצם התפקיד שלנו, ירדנו לפירוד, הורידו אותנו לפירוד, אז צריך להתחבר. להתחבר. איך אנחנו מתחברים? Uh, יש לנו את הכוח להתחבר, על ידי המחשבה שלנו, שזה ההתבוננות, על ידי הדיבור ועל ידי המעשה. נתמקד בכוח הכי חזק זה הדיבור. איך מתחברים מכזה עולם של פירוד? דבר איתו. הדיבור יותר, יש לו כוח יותר גדול מהמעשה. כן. כמו שאתה אומר, אוקיי. כן, ופשוט תתחיל, תדבר איתו. לא משנה איפה אתה נמצא. לכאורה, לפי, ד... לפי הבנתנו, אתה נמצא במקום שהכי לא ראוי לדבר איתו. ואני תמיד אומר לאנשים, דבר איתו במקום. לא... <coughs> פעם מישהו סיפר לי, היה לו ניסיון מאוד חזק עם סמים, הוא היה מכור, יצא ופתאום זה חזר, הוא אמר לי, מה, איך אני מתמודד עם זה? עכשיו, ראיתי שיש לו מצב שכשזה תוקף אותו חזק, הוא לא יכול... הוא לא יכול זה. אין בחירה שם. אין בחירה, שיגעון אין גמור. אין בחירה. ועל זה הוא בא ו... ואמר לי, מה אני אעשה? אמרתי לו, כמה זמן לוקח לך מאז שאתה יוצא מהבית, עד שאתה מגיע לסוחר. זה היה בלוד של אז, לפני 20 שנה. אמר לי, בן 50 דקות. אמרתי לו, אתה עושה התבודדות 50 דקות. אמר, התבודדות? לא נעים לי. אמרתי לו, אתה חושב שהכזאת שלך לא יודעת לאן אתה הולך? אתה לא מחדש לו. הוא אמר, טוב, בסדר. הוא יודע, בסדר, קיבל. על מה אני אתבודד איתו? על מה אני אגיד לו? אמר לי לו, ספר לו בדיוק מה עובר עליך. תגיד לו. יש לי יצר יותר חזק ממני, אני הולך לקנות עכשיו סם, לא לקנות סמים, אני לא רוצה את זה, אבל אני מוכרח, אם אתה חושב לנכון, תעזור לי, אני לא רוצה את זה. <coughs> ואומר, טוב, הגעתי לאזור, מה אני אעשה? ואז הוא סיפר לי לפני זה שיש שם משטרות, בולשת, כל מיני הרפתקאות בדרך. אמרתי לו, שתף את הקדוש ברוך הוא בכל ההרפתקאות שעוברות עליך. אמרתי לו, אתה חושב שעכשיו פה המכונית הזאת זה משטרה? אמרתי אומר, תגיד, איך אפשר לעשות כזה דבר? אמרתי לו, אתה בעולם הפירוד, אתה בתוך מציאות של פירוד. הרצון לסם זה בא מהפירוד. אתה לא יכול להתגבר כרגע במעשה, לבטל את זה. תתחבר איתו מתוך שיתוף, שתף אותו בכל מה שקורה לך. אז הוא אמר לי, זה נראה לך שזה מותר וזה? אמרתי לו, אתה יודע איזה חידוש זה? אתה יודע כמה ברסלברים, כמה אנשים התבודדו ומתפללים? עוד אף אחד לא התבודד על זה שהוא הולך לקנות סביב. אתה עשית חידוש בבריאה, אמרתי לו. דרך אגב, הוא עשה את זה, ברוך השם הוא עשה את זה, וזה הקל עליו את הדרך של היציאה בצורה מאוד... מאוד חזקה. שיתוף של הקדוש ברוך הוא דווקא במקומות המאוד נמוכים ושפילים שלנו. כן. אני חושב שיש בזה גם משהו פסיכולוגי שהוא, שהוא קצת מקל על האדם, כי כביכול אתה משתף את הקדוש ברוך הוא בצער שלך. 아, אתה צודק, אבל הרובד הפסיכולוגי, הנפשי, זה, זה כבר פועל יוצא מזה שהתחברנו. כן. 아, זה הרוח אלוקים שמרחפת על פני המים. והארץ <ארץ> אתה טוב וחושך <ארץ> על פני תאום. על ידי הדיבור, לשתף את הקדוש ברוך הוא במה שעובר עלינו. בצורה הכי הכי... כאשר ידבר איש עם רעו. איך הקדוש ברוך הוא קורא לנו? הקדוש ברוך הוא קורא לנו, אחי ורעי. אני רוצה להגיד פה איזה נקודה. נקודה. אמר לי אחד הצדיקים של הדור, האדמו"ר מפוריסו, לפני 30 שנה. אמר לי יסוד מאוד גדול שמאוד חשוב ל ל לעמוד על הנקודה הזאת. הקדוש ברוך הוא לא כועס עלינו, לא מקפיד עלינו ולא את מידת הדין על שום מידה רעה שיש לנו ועל שום תאווה שיש לנו. אלא על מה הוא אתה... כן מקפיד? אלה, תראו. ולמה, ולמה הוא לא מקפיד? ברור לך איזו שאלה אני עומד לשאול השאלה הבאה, כן? הבא, כן. זה, כן. זה, הוא, הוא, הוא שמע, הוא, אני חשבתי על השאלה שאתה שואל. כן. אז הוא שמע את המחשבות שלי, הוא מידע, התאר על זה. אומר הקדוש ברוך הוא מקפיד על זה שאנחנו לא מנסים להתמודד עם זה. על עצם העובדה שיש לך מידות רעות לאדם, מידות רעות, תאוות, אתה יודע למה הוא לא מקפיד עלינו? אתה יודע למה? כי זה לא, זה לא אתה יצרת. כי אתה. הוא נתן לנו את זה. هو, הוא שלח אותנו עם זה. ואתה יודע איך הוא קרא לזה? למידות הלא טובות? איך? מתנות טובות. אמר כזה, הוא נתן לנו מתנות טובות. מידות לא טובות. אז על מה התביעה? על זה שלא אישרתי מבט וניסיתי להתמודד עם זה? על זה שהתכחשתי לזה? כן, כן. זאת אומרת, הקדוש ברוך אומר, תשמע, המטרה שלך רק לא להיות עיוור. בדיוק. אל תהיה עיוור. כן, כן. אל תעצום את העיניים, תגיד, אני הכל בסדר. אם אני... אדם מאמין, שיודע שהוא כולו בסדר, הוא עולה לגן עדן. אז למה אתה לא עלית לגן עדן אם אתה כולך בסדר? אני עוזר, אני נשארתי בדור לעזור ל... כן, לאלה שקשה להם. לתקן את הדור, זה בטח. לתקן בדרך. את הדור. אני מכיר כמה <אח> כאלה שזה, <laughs> <laughs> שזה כן. הסברה שלהם. <laughs> כן. לא חשוב שמות. <laughs> <laughs> כן. עכשיו, ההתבוננות שאדם מגלה בתוכו, אני כעסן, אני בעל גאווה. <אז> <אז> אבל זה גם מה שעושה את עבודת התשובה כל כך, אתה יודע, במיוחד אצל חסידי לא יודע, זה תמיד נראה לי ש, שדווקא בברסלב, דווקא אצל חסידי ברסלב, הבירורים שהם עוברים הם הרבה יותר קשים מבעלי תשובה רגילים. כי נראה שהם תמיד, בגלל שהם כל הזמן בהתבוננות תמידית, אז המהלכים שהם עוברים והבירורים שהם עוברים הם כאילו לא נגמרים. יש הפסקות מפה לשם, אבל כאילו כל הזמן זה התבוננות ותיקון של עוד מידה ועוד מידה ועוד עבודה ועוד עבודה, שזה אומר עוד שבירות ועוד, אתה יודע, זו עבודה שהיא מאוד מאוד, כאילו, מאוד מאוד, לא מאוד, מאוד, מאוד רצינית ולא פשוטה. נכון. אני, אני אגיד לך משהו, אבל זה האמת. אחרת אנחנו מסבלים בעיוורון. כמובן שצריך להיות מידה נכונה של העבודה כן, להתבוננות. כן, שלא ניכנס למצב של... כן. של אובר ונחפור ונ, בעצמנו יותר מידע, ואז ניכנס נכון, מזה לדיכאון וייאוש, זה נכון, ודאי. אבל רובה דה רובה, תשמע, זה עבודה, עבודת המידות, זה עבודה יומיומית ללייפטיים, זה אני לא תדע, נגמר אף פעם. נכון, אתה צודק, אבל זה, זה, באמת, אם עושים את זה בצורה נכונה, זה הדבר הכי נפלא בעולם. לי, אתה יודע, אדם שהוא בא... כי לגב, מה? כי זה גורם לנו, מה, לחדש את עצמנו? זה גורם לנו להתעלות? זה האור גורם לנו... האון של הנשמה מתחיל להתגלות בתוכנו. מתחיל להעיר. להעיר בתוכנו. יש ספר... מאוד מעניין, זה נקרא דניאל איש חמודות, אבל זה, זה מדבר שם, המלאך גבריאל אומר את הדברים האלה לדניאל. הוא מספר לו שבשעה שמשה רבנו עלה לקבל את התורה בה, בשמיים, אז הוא הלך להיכלות של צדיקים, והוא שאל, שאל אותם, למדו אותי איך אתקן את עצמי ואיך אנהיג את עם ישראל. ואז, יש, זה סיפורים מאוד מעניינים. אחד הדברים זה, הוא הגיע להיכל של עמרם, אבא של משה. וכשהוא הגיע להיכל, אז אמר, אמר, אמר לו, בני, אני יודע למה באת לשמיים. לקבל את התורה ולתת ולת, אותה לעם ישראל. ואתה על למדך איך תנהיג את עם ישראל. הוא אמר לו ככה, ככה לש... כמעט מילה במילה לשון שלו שם. הוא אמר, דע, שהכעס וההקפדה היא משיגי הפסולת והעבודה זרה שבנפש שבנ... האדם. והרחמים והחמלה, זה הנקודה. והרחמים והחמלה והאהבה זה עצם האור האלוקי בלב של האדם. זה החידוד. לא אמרת כלום, סך הכל עבודה מאוד פשוטה, לעקור את הכעס ואת ה... אתה יודע. נכון, זה, אני אתה צודק, אני, אני לא מקל, אבל קודם כל שנדע מה, מה העבודה מה שלנו. מה המטרות. מה המטרות שלנו. ונשים לב, אתה יודע מה אמר לי האדמו"ר? אמר לי ככה. ברגע שאדם מתחיל ללכת בדרך ועושה את ההשתדלות שלו... משמיים כבר עוזרים לו. א', עוזרים לו, אבל אמרנו דבר נוסף, אין עליו שום הקפדה. אפילו שבדרך הוא יכעס עוד הרבה. אז נשאלת פה השאלה באמת, מתי, אתה יודע, נקודת הידיעה והבחירה, הרי מתי השם אה, בא איתנו בדין ודברים ומתי לא? מתי מתור מידת הדין? כן. כשאנחנו מתעלמים, כשאנחנו מתעלמים מעצמנו. אני בסדר. אבל אני חייב... כי זה די חידוש מה שאתה אומר, וקצת, אתה יודע, זה משהו שצריך לבאר כדי שחלילה לא נטעה בו. זאת אומרת, אתה אומר בשורה תחתונה, כל עוד אתה מודע לסיטואציה, וכל עוד אתה מנסה לשנות אותה, ובתהליך של שינוי ושיפור ותשובה, עם זה אני יכול להעריך אפיים. אבל אם אתה עוצם עיניים ומדמה בנפשך שהכל בסדר והכל תקין, ואין שום נקודה שצריכה, שדרושה שינוי ותיקון, על זה אני כבר לא מוכן לכסות. זה, זה מאוד מדויק. אתה, קודם דיברנו על עוצמות הכאבים של הדור, נכון? או הכאבים הרגשיים של הדור. כן. הכאבים, העוצמות של הכאבים של, הרגש, של הדור זה פשוט דקירות, תתעורר, תתעוררו. עכשיו, אני, אני אגיד לך גם, גם אנחנו לא אשמים שלא התעוררנו. אבל אני מדבר בכללות הדור. כן. אתה יודע למה? כי הכביים, זה העיקביתא דמשיחא, זה הסתרה עצומה. ומשמיים מסעים לנו. מסיים לנו לעצור. זאת אומרת, יש גם סיבה שזה שזה נחסך מאיתנו ונחסה מאיתנו עד אותה נקודת זמן. כן, כן. זה תהליכים רוחניים של תיקון העולם, תיקון הנשמות. הדור שלנו באמת עובר את התיקון הכי קשה. זה התיקון של העוצמה של העולם הרגשי. עכשיו, הכאבים שרואים פתאום חרדות, כל ה... המצוקות הרגשיות הכל כך כואבות, זה בשביל תכלית אחת, תתעורר. תתעורר, אתה, אתה חי בעולם של דמיון גמור, אני מכיר לך בעולם הזה רק בשביל שתתעורר, תתקרב אליי. ברגע שאדם מתחיל להבין את זה, ומתחיל להתעורר לכיוון הזה, הכל מתחיל, הכל מתחיל להשתנות. בדרך אגב, שלמה המלך אומר בקהלת, את העולם נתן בליבם. פסוק מאוד עמוק, מאוד חכם ומאוד עמוק, מה שהוא אומר. אחד הפירושים, כל מה שקורה בעולם, זה הכל בתוך הלב שלנו. ומה, הרבה דברים שאנחנו לא יכולים לזהות בלב שלנו, מתוך התבוננות בעולם, אנחנו יכולים להבין דברים שבתוך הלב שלנו. זאת אומרת, כל המציאות זה השתקפות של... השתקפות של הלב של האדם היהודי. כל המציאות. כמובן, צריך לדעת איך לקשר את זה. אחד הדברים, אחד הדברים חודש שבט, תש"פ, הנה, בדיוק שנתיים אנחנו. כן, פה, נכון. לא, לא חשבתי על זה, בדיוק שנתיים. התגלח אולי קורונה הראשון בארץ. מה זה קורונה? אני לא יודע. יש פה איזה בלבול מאוד גדול, אבל זה לא משנה באמת הצד הפשטני של הדבר, מה, מה זה באמת קורונה. זה היה יו דנט שבט תש"פ, בדיוק שנתיים. התגלח אולי קורונה. מי שזוכר, שבט, אדר ניסן, העולם בהיסטריה, בפאניקה, זה היה, אני חושב ש... כן, זה היה טרלול אחד, אנשים פה בחרדות היסטריות, שמה רמת ההיזק של זה, אנשים מתים, לא מתים מזה, זה היה ממש... ו ואז מה קרה? סגרים. אנשים נסגרים בתוך הבית, אתה זוכר את החודש ניסן שהפסיקו את הטיסות? כן, היה אסור בליל סדר, בלי הורים, בלי סבתא, בלי זה, כולם בבית, היה... ואיך, זה, זה בסגרים. ואיך וה... קראו להפסקת השמ... הטיסות, אתה זוכר איך לא, קראו לזה? לא, איך קראו לזה? שמיים נקיים. אין טיסות בעולם. אתה יודע ש-80-90 אחוז ממקומות הבילוי בכדור הארץ נסגרו, הפסיקו טיסות, אמרתי, כל כך הם דייקו בלשון, שמיים נקיים. זאת אומרת, זה תיאר את המצב הרוחני שהעולם נכנס אליו. זאת אומרת, טיהרו okay. אותו מכל, ה... מכל הזוהמה שהייתה, הפסיקו את כל הבלגן, ועכשיו השמיים נקיים. אוקיי. Okay. תשמע, זה... ואתה, ואתה יודע, מי, שיס... מי שלקח את זה לנקודת... ההתבוננות הנכונה. מאז אנחנו רק בעלייה. החיצוניות זה כל מיני, לא יודע, לא משנה. החיצוניות זה כל מיני, אין סוף טענות. אתה יודע כמה תשובה? אתה יודע כמה התבוננות? יש בדיחה. אתה יודע, יש כזאת בדיחה, אבל אפשר להתבונן בבדיחה הזאת. איזה בעל כתב, אני כבר עשרה ימים עם אשתי לבד בבית, פעם ראשונה שאני מכיר אותה, היא דווקא די לכבדה. <laughs> <laughs> בתקופת הסגרים אני יכול להגיד לך שאנשים טיפסו על קירות, זה היה ניסיונות מאוד, נכון. מאוד גמורים בעניין של שלום בית, וגם דרך אגב במצבים בנפש, כמות החרדות ש... ו... וכמות הפניות למוקדי הסיוע והעזרה עלתה בלמעלה מ-120 אחוז. זה לפי דיווחים שאני קראתי לפני חצי שנה בערך, כן. מאז זה כבר, זה כבר פלאים. זאת אומרת, גם מצב של, של ואקום כזה הוא לא מצב, הוא לא לא, מצב אני כל אני כך לה... טוב, לה... אלא אם כן אתה יודע איך לתעל את זה נכון. ב... כן, <laughs> זה נכון, זה גרם למצוקות, זה גרם למשברים מאוד גדולים. עכשיו בוא נסתכל רגע בתוכנית האלוקית. בוא נסתכל מלמעלה.